יכול להיות. תגידי, מה נראה לך יותר נעים ללבוש בקיץ? לבן ארוך או קצר? מה יותר נעים ללבוש בקיץ? בואי נראה, מה מקור החום בקיץ? בואי נחשוב, האדמה מחממת, הבית מחמם, העננים מחממים. השמש. אז את יודעת שהשמש היא מקור החום בקיץ. מה יותר חם, שהחום של השמש פוגע בך ישירות, או שיש משהו שעושה עלך צל? נכון? נגיד אני אחותך, מה את אומרת? אחות שלו, אח שלו. תגיד, יש לה גם אחים. אני אומרת לו, איזה חכם אתה, מה, אתה הולך עם ארוך? עכשיו, נגיד שהייתי לבוש קצר, מה היית אומרת? ככה. לך תשים ארוך. ככה? בלי להסביר לי למה? כי הגנת השמש. אז איך, תגרמי לי להתעניין, תגרמי לי להתעניין. אני עכשיו... אתה נסרטת? אתה נסרטת? הקיצוץ חזבובים? זבובים יתושים או קצים? אבל אם הבעל יש זבוב, אני אעשה ככה. ככה. ככה, אני מנפנפת אותו. אבל הוא ממש קרוב לסעה. אם הוא קרוב לסעה, אז אני מנפנפת אותו. אבל כולם עלה עכשיו. אם הזבוב. עכשיו, אם הייתי עכשיו לבוש קצר, אז מה היית אומרת לי? הנה, ככה. אתה יודע שבקור השמש צריך לשים ארוך בשביל לא להסתרף, לא לקבל את הסיל, יצאו שעבר על ידך. אז בוא נעשה לו. לא, אבל אתה יודע, כשאת אומרת אתה יודע, זה כאילו, את אומרת, מה זה אתה יודע? את צריכה לבוא בשאלה. תתחילי בשאלה. פעם אחת שאלו אותך. לא, תגידי ככה, שומעת? תגידי, מה נראה לך יותר נעים ללבוש בקיץ? מה יהיה לך יותר נעים ללבוש בקיץ? יפה, עכשיו את מעניינת, את מבינה? את שואלת אותי שאלה, את לא באה לי עכשיו בקביעה במשהו שכאילו את באה לזה. תקשיב, זה ניסימה הצדיק. אני מכירה אותו. יפה. אז את קודם כל מתחילה בשאלה. את אומרת, אפשר לדבר איתך רגע? שומעת? אפשר לדבר איתך? אפשר לדבר איתך שנייה? ואז אומר לך, כן, בטח. ואז שואלת, תגידי, מה יותר נעים ללבוש בקיץ? לבן ארוך או קצר? מה יותר ללבוש בקיץ? לבן ארוך או קצר? יפה. ואז את מצפה לתשובה, נכון? מה התשובה? אז עכשיו יש אנשים שהם ישר יבינו, לבן הוא יותר נעים. ארוך, יותר נעים. ואז הוא ישר יגיד לך ארוך. אבל יש כאלה שהם לא חשבו, ואז הם יגידו לך קצר. ואז תמשיכי בעוד שאלה, הבנת? מה השאלה הבאה? אז אומר, רגע, אני גם חשבתי ככה פעם, נכון? הנה, רגע, עכשיו לבושה קצר? סימן שפעם, את גם חשבת שלהתלבש קצר עדיף. נכון, יש לי שאלה לך בטח שבאות עם שטיות קרובי, רק בגלל שפצים קצר. אז תראי, אם הוא אומר לך קצר עדיף, אז את אומרת לו, גם אני פעם חשבתי שקצר עדיף. את אומרת לו, גם אני פעם חשבתי שקצר עדיף, אבל בסוף התבלע לי שזה לא נכון, הבנת? אני השתדפתי, תראה. פעם נשרף לי האור מרוב שהייתי בשמש, וזה לא נעים. אבל אתה יודע שבבית, שומעים? יש תחום של גירויים. יש תחום של גירויים. יש לי מלא ארוך. אני הולכת עם גלידה למשל, ואחרי שאני מסתכל. אבל יש גירויים, נגיד אם יבוא יתוש, תפסיק לדרוך עליי. את יודעת שאם את משאירה איזה... איך זה חיים הצדיק? אם את משאירה איזשהו פרי בבית שהוא נרכב, נהיה יתוש. נהיה יתוש בתוך הבית. שלום. זה יפתח ובעלה של אור, ואור היא הבת של אבא שלי. אור היא הבת של אבא שלי. שומעת? יכול להיות מצב שאתה פותח את הדלת, נכנס איתך יתוש הביתה. זה יכול לקרות. זאת אומרת שיש תחום של גירויים, הוא יכול להיות בכל מקום. עכשיו, כנגד המשל של היתושים, יש עוד רמות של גירויים, הבנתם? איך אני שואבת אותם ככה? גירויים ושריטות, יש גם דברים בבית שהם יכולים לגרום לך שריטה. אבל זה אומר ששיגעת אותם. אם לא שמים לב. תגידי את האמת, אני משגע אתכם? לא. למה? כי אתם חכמות, אתן יודעות להתמודד. אז לכם, זה לא משגע אתכם, כי יש לכם יכולת להתמודד. יש לי שאלה אלייך. נגיד שיש לך תאית ארוכה, מה עדיף, שיהיה מתחת מכנס או לא? כן. אמרת כן. יפה. אתה שאלת אותך. אבל תסבירי למה. איך את יותר מוגנת, שיש לך משהו
שהוא מגן עלייך לגמרי, או שזה כמו אוהל, שזה יכול לעבור מיטה? אוי, גם לי עכשיו מתחיל להיות הגרד. אז יאללה, לך תפלי, לך תפלי, מה את אומר? לא, אני לא הולכת לשים את העצב, חיים חם לי. אבל אמרנו כבר, מה יותר נעים, ארוך או קצר? הראש. אבל שהוא יהיה לבן, יש לך תאית לבן? כן, אבל הוא קצר. אמא שלי לא מרשה לי לצאת עם תאית קצר, זה לא צנוע. לא, תאית קצר לא. אני תאית קצר. זה האמת היא שהוא לא... אני בת מלכה ואני אסור לי ללכת ככה. אז רגע, אם אין לך שום דבר, אז תעדיפי להיות עם תאית שחור אפילו. העיקר שלא יקצו את החיתושים. שחור הוא לא מעוברר. הוא לא מעוברר, אבל עדיף, מה את רוצה? שגם יקצו את החיתושים וגם וגם וגם? אני לא מבינה מה אתה אומר לי, אבל אתה עושה אותי חכמה יותר. אני אף פעם לא למדתי מדעים, בגלל שצפצפה לי האוזן, עשיתי ככה בבית ספר, ולא עכשיו. צריך להיות גם בד מעוברר. את יודעת מה זה מעוברר? כן, שהוא מבד. את רואה אותו לכיוון האור, את רואה שהאור עובר דרכו. מצד אחד הוא מכסה את הגוף, לא רואים את הגוף? רואים לך. לא רואים את הגוף, את רואה את הגוף? כן, אני רואה את האלה, אני לא רואה את הפסלות. אני לא רואה, אני רואה שזה ככה, כמו שאני אתה רואה. כאילו הוא נפוח. כן. בסדר, אבל את לא רואה את הצבע של הגוף. לא להכיב. יאללה, ביי חבר'ה. עוד משהו את רוצה לדעת? כן. וואי וואי וואי, עכשיו עד שתחליטי שמספיק לך, אוקיי? יאללה.